אוקיי, אהלן חברים, החלטתי לעשות לכם סרטון קצר שמסביר איך למצוא קבוצות בפייסבוק בצורה יעילה, כדי לקשר, כדי לפרסם קמפיינים שאנחנו פותחים בסקינדו. אז אנחנו רוצים למצוא קבוצות בצורה יעילה לכל נושא שאנחנו, כל מוצר שהוא נושא מסוים, כמו למשל אם יש לנו דף נחיתה של מכונית כלשהי שאנחנו רוצים לקדם, אז כדאי שנפרסם את זה בקבוצות של מכוניות, של מחירה קנייה, של אהבה למכוניות אולי שקשורות למכונית הספציפית שאתם מקדמים וכולי. אז נניח שזה מכוניות, מה שאתם עושים זה מאוד פשוט. אתם הולכים פה לתיבת חיפוש בפייסבוק, אתם רושמים את מילת החיפוש שאתם רוצים, במקרה הזה מכוניות, ויש לכם פה סימן כזה של זכוכית מגדלת, שזה אומר חפש לי את כל הדברים עם מילת המפתח הזאת. אתם לוחצים על זה וזה יפתח לכם את כל התוצאות, דפי יועדים וכו', קבוצות, כל מה שקשור. אנחנו רוצים רק קבוצות, אז איך אנחנו ממקדים את מילת החיפוש שלנו לקבוצות בלבד? יש לנו כאן את המילה קבוצות, את הקישור קבוצות. ברגע שאנחנו נלחץ על קבוצות, זה יסתנכרן ויתיישר רק לקבוצות של מכוניות. אוקיי, עכשיו יש פה כל מיני סוגים. אתם תוכלו גם ללחוץ פה הצג תוצאות נוספות ולהמשיך לחפש עוד למטה ולראות מה הכי מתאים למוצר שאתם מקדמים. גם כמות חברים זה חשוב, ככל שיש יותר, יש לכם יותר חשיפה. עכשיו במקרה ואתם רוצים להצטרף לקבוצה כזאת או אחרת, אז אתם פשוט לוחצים מקש ימני כדי להריץ את זה יותר מהר. אתם פשוט מקש ימני ופתח קישור בכרטיסייה חדשה. אתם פותחים את כל הקבוצות שאתם רוצים להצטרף אליהן. אתם ממשיכים לרדת למטה, לראות איזה קבוצות אתם רוצים. נגיד אתם רוצים גם את הקבוצה הזאת. זהו, פתחתם את כל הקבוצות שאתם רוצים. אתם הולכים קבוצה קבוצה ולוחצים על הצטרף לקבוצה. ברגע שזה יצטרף אתם סוגרים. אתם יכולים אולי ברגע שיאשרו אתכם, בעצם אתם עדיין לא יכולים לרשום, אבל ברגע שיאשרו אתכם אז אתם תיכנסו ותכניסו איזה פוסט שקשור למכוניות, משהו שקשור לקבוצה, כדי ליצור קשר עם הקבוצה ולהראות שאתם רוצים להיות חלק ממנה ולהתחבר עם הקבוצה. לא ישר להפיל עליהם את הפרסומים, אלא קודם כל ליצור אמון, מה שנקרא, ליצור חברות, ורק אחרי שיצרתם איזשהו קשר, אז זה עניין של עבודה. בהתחלה אתם צריכים לבסס את האמון עם כל הקבוצות האלה, ואז זה ישתלם לכם, אתם תוכלו להפיץ שם בחופשיות. בוא נגיד שאתם לא תעשו את זה בצורה, אם אתם כל יום תפרסמו שם מוצר אחר, אז הם יבינו שזה כל מה שאתם רוצים לעשות. אבל אם תפרסמו בכל קבוצה פעם בשבוע איזשהו מוצר ככה בדרך אגב שאתם אהבתם והשתמשתם בו, אז תהיה לזה תוצאה הרבה יותר טובה. עוד פעם, אף אחד לא אוהב ספאמרים ואף אחד לא אוהב שמציפים לו את הקבוצה בדברים כאלה. אז עוד פעם, זה שילוב של אתם רוצים לעזור לקבוצה הזאת ליהנות מהמוצר שאתם רוצים לקדם. השלבים הם כאלה: קודם כל אתם בוחרים מוצר שאתם אוהבים ומאמינים בו וחושבים שמהניסיון שלכם הוא טוב. אחר כך אתם מתחברים עם הקבוצות שקשורות לזה, יוצרים חברויות ומציעים את מרכולתכם, מה שנקרא, את מה שאתם מאמינים שהוא יכול להיות טוב גם להם.
ברגע שאתם תגדילו את כמות הקבוצות שלכם לכמות נכבדה, אז החשיפה שלכם תהיה מספיק גדולה שזה פשוט נגזרת של כמות כבר. ברגע שאתם מפרסמים למיליון איש, מן הסתם שיכנסו לכם אחוז מסוים של לידים, אוקיי? אני קצת הלכתי רחוק, מיליון איש, כן? אבל בפייסבוק זה לא כזה בעיה. אם אתם מצטרפים ל-300 קבוצות שקשורות לנושא מסוים, וזאת עבודה לכל דבר, חבר'ה. אם אתם רציניים, אתם רוצים להשיג תוצאות, אז זה עניין כמותי. זה עניין כמותי, ובנוסף זה עניין של איכות של תקשורת עם הקבוצות האלה. אם אתם תיצרו תקשורת טובה עם הקבוצות האלה, תבססו תקשורת טובה איתם, ותהיו חברים בהמון קבוצות כאלה שאתם ביססתם את החברות, לא צריך יותר מאיזה פוסט פעם שיראו שאתם שם, שיראו שאתם חלק. ואז כשתכניסו את זה בדרך אגב, את הדף נחיתה, גם בצורה חברית, שוואלה בדקתם ושווה לבדוק, להסתכל, אנשים ייכנסו והתעניינו. אנשים ירצו לראות, כי הם מרגישים חופשיים איתכם, הם מרגישים סבבה איתכם. אז אוקיי, אז אחרי שעשינו את מה הצטרפנו לקבוצות, ברגע שיאשרו אתכם, אז תעשו את מה שאמרנו. אז זהו, זה כל מה שצריך לעשות כדי למצוא. אם תרשמו פה נושא אחר, סתם דוגמה, בואו נחזור רגע אחורה. בואו נגיד שאני רוצה עכשיו אוכל, אני לוחץ על אוכל, רושם אוכל ולוחץ על חפש. אוקיי, אוטומטית הוא מביא לי את כל התוצאות של אוכל. אני רוצה רק קבוצות של אוכל, לוחץ על קבוצות. שוק, הכל מתיישר רק לקבוצות שקשורות לאוכל. ואתם בטח שואלים את עצמכם, למה בכלל קבוצות? למה לא דפי אוהדים, למשל? אז הסיבה שאנחנו ממקדים ומחפשים ומצטרפים לקבוצות, זה שבקבוצות, כל הפרסומים שנפרסם, כולם רואים את של כולם. בדפי אוהדים, הפרסומים שלנו נכנסים, נעלמים, מה שנקרא, לא רואים אותם בדף. רק בעל הדף, רואים את הפרסומים רק של בעל הדף, בדפי אוהדים. ובקבוצות רואים את הפרסומים של כולם. אז ברגע שאנחנו נפרסם בקבוצות, אז יראו את הפרסומים שלנו. וזאת המטרה הרי, שכולם יראו את הפרסומים. בדפי אוהדים אתה צריך ללכת ממש במיוחד לאזור של איפה שאנשים רושמים, ורק שם תוכל לראות את הפרסומים של אחרים. זה כאילו קצת יותר מסורבל, ופה זה הרבה יותר נגיש. זאת הסיבה העיקרית. אם יש שאלות, תרשמו לי מתחת לסרטון. אז נשתמע ובהצלחה.